שלום דודו פלורה, שמענו שיש לך מטבח חדש. יופי, היכנסו. עציץ יפה. מקרר יפה. הוא אוטומטי. תנור יפה. הוא אוטומטי. יוסי שטקר מריח. סכנה? לא סכנה, בעיה. אצלך הכל אוטומטי חוץ מלוח הנתיחים. לוח אוטומטי. כמו אצל השכנים. במקום לקרוא לי בכל פעם שנשרף פקק, נתיך, את מרימה את המתג וזהו. ואת צריכה גם מפסק מגן נגד התחשמלות. אוטומטי. אוטומטי. את רואה? תודה לשאול חשמלאי. אוטומטי. לא ידעתי.